איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. אתם שומעים את זה? אתם שומעים? אני מצוננת. תקופה כזאת שחצי מדינת ישראל בערך מצוננים. ואם כבר מדברים על תקופות, אתם שמתם לב שלכל מקום שהולכים, הכל מנומר. האופנה מנומרת, הבגדים מנומרים, התיקים, הנעליים, כל דבר מנומר. אז אמרתי, אם כבר הכל מנומר, אז למה לא להכניס את זה גם לעוגה שלי? היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים רולדה אופנתית במיוחד, ממינימום מצרכים וטעם מושלם. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות בסרטון. בקערת המיקסר נקציף 5 ביצים וקורת מלח. ברגע שמתחיל להיווצר בועות, נוסיף בהדרגה כוס סוכר. נקציף עד לתערובת תפוחה, בהירה וסמיכה. נוסיף כוס קמח ונקפל בעדינות בצורה כזו עד שהקמח נטמע בתערובת. נעביר מעט מהתערובת לשתי קערות. בקערה אחת נשים כפית קקאו עם צבע ג'ל שחור. ובקערה שנייה חצי כפית קקאו וצבע ג'ל כתום. את שאר התערובת לא חייב לצבוע, אני בחרתי כן לצבוע לכתום בהיר. הדפסתי דף מנומר והנחתי מעל נייר אפייה. העברתי את התערובת השחורה לשקית זילוף ואני עוברת על הקווים. אני עושה את זה על משטח ולא ישירות על תבנית האפייה כי זה הרבה יותר נוח. גם את הכתום הכהה העברתי לשקית זילוף ואני ממלא את העיגולים. נעביר לתבנית אפייה ונאפה כ-6 דקות על 180 מעלות. אחרי שייבשנו את הכתמים, נשפוך את שאר התערובת על נייר האפייה ונשטח. נעביר לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-10 דקות. כשהרולדה מוכנה נהפוך אותה ונקלף את נייר האפייה. נניח מעל נייר אפייה חדש, נהפוך ונגלגל. ניתן לרולדה להתקרר ובינתיים נכין את הקרם. בקערת המיקסר נקציף 250 מיל שמנת מתוקה, כוס חלב ו-80 גרם פודינג שוקו לקרם יציב. נמרח את הקרם בצורה אחידה. ולסיום נגלגל. נעביר לצלחת הגשה, ותדאם! רולדה מנומרת, אופנתית וטעימה. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הקינוח שאתם הכי אוהבים לאכול בחורף, ואולי אכין אותו בפעם הבאה. והפעם הבאתי שופטות למבחן הטעימה. ונעבור!